סליחה, יש לכם משלוח המנות? אבל האיש הרש רש רש ברש שנים. רדיו קליק FM מאחל לכם המאזינים חג פורים שמח. הלו, מה הם עושים המון? היום פירות עבר בתי מבצע, קנו סופגניה אחת, שלמו רק עבורה. רדיו קליק FM מאחל לכם חג חנוכה שמח. ילד, מה אתה עושה? אל תיגע בסופגניות, שעברת שילמת. חג שמח. אתם יודעים למה אוכלים ביצה מלוכה בפסח? כי כשבני ישראל יצאו ממצרים, המים הגיעו להם עד הביצה. רדיו קליק FM מאחל לכם המאזינים חג פור... פסח שמח! יום העצמאות ברדיו קליק FM. ברדיו קליק FM. אסף כהנס ואסף רב בחמש שעות של עבודה עברית. עבודה עברית שתיים! כל האומנים, כל השירים, וכמובן, גם פרסים. היכנסו עכשיו לקליק FM COIL. ענו על חמש שאלות, ותוכלו לזכות במארזים וסינגלים. מתנת ננדיסק. עבודה עברית שתיים! בקליק FM. יום העצמאות, 8 במאי, בשעה 3. ברדיו קליק FM. נוסטלגיה בשקל 90. הולכת את גחלים? הולכת את גחלים. בואנה, איפה הקרשים? לג בעומר 2007 ברדיו קליק FM. שידור ישיר מחוף צ'ארלס קלור, תל אביב. תרים, תרים את הבאסים. 22:00 שידור מיוחד. נוסטלגיה בשקל 90, הולכת על גחלים. תביאו אוכל.